מבוססת על מקרה אמיתי שקרה אצלנו. 8% מכלל העבריינים בארץ הם בני נוער, אבל הנתון המדאיג ביותר הוא גידול של כמעט 50% השנה באלימות של בני נוער עולים. חזי מחלב היה בכנסת. אמר לי כלום, יוני לא אומר לי אף פעם שום דבר. אז למה עשית את זה? אנחנו באותו ראש. למה הרגת אותו? לא הרגתי אותו! למה גילית? רק בסרטים, מחזה מולטימדיה המשלב קולנוע ותיאטרון ועוסק באלימות של בני הנוער. האומנם רק בסרטים? המחזה מבוסס דווקא על מקרה של רצח אמיתי. שני קטינים שרצחו בשנה שעברה את נהג המונית דרק רוט. בגזר הדין של השניים כתבו השופטים: אנו מרשיעים את הנאשמים ברצח ללא מניע. כלומר, רצח סתם כך. מה קרה? מה עשינו קצת רע? המחזה הועלה היום באודיטוריום של הכנסת ביום עיון שיוחד לאלימות בקרב בני הנוער בישראל. אנשי חינוך, אנשי שירות בתי הסוהר, עובדים סוציאליים, קציני מבחן וחברי כנסת צפו בעניין בהצגה. הנתונים על האלימות מדאיגים.